פשוט מוריי ורבותיי, קהל קדוש, השם עליכם תחיו. אנחנו הערב פורים קטן, ונלמד את ההלכות שלו, הלכות שקשורות בשולחן ערוך כתוב, נלמד אותן, חשובות. השיעור נקדיש אותו ללו נשמת יהודה גבי בן סעדה, שנפטר לפני חודש, היה מתפלל כאן. רוח השם תנחנו בגן עדן. יש בפרשה של השבוע, שנקרא פרשת כי תישא, תיאור מאוד לא פשוט, לא קל. חטא העגל, באמת פלא גדול, אחרי שעם ישראל לומדים בפרשת תרומה ותצווה את כל הכלים של המשכן, שולחן, ארון, מנורה וכו', יריעות, בגדי הכהנים, בסוף אנחנו מגיעים למזבח הקטורת, כיור, והליבה של המקדש מה זה? הלוחות. הלב של המקדש זה הלוחות. אז משה רבנו עולה, מקבל את הלוחות מהקדוש ברוך הוא. מקבל את הלוחות מהקדוש ברוך הוא, באותה שעה בדיוק בני ישראל עושים את העגל. ממש באותו שעה, באותה שעה. באותה שעה שהוא מקבל את הלוחות, שכבר, הנה המשכן כבר מוכן שתשרה בו שכינה, השעה הגדולה הזאת מתהפכת, וזה ממש כאב גדול. חכמנו אמרו, ביטוי להבין את גודל הכאב, עלובה קלה שמזנה בתוך חופתה. הם נמצאים בהר סיני, הם נמצאים עדיין במקום שבו קיבלו תורה ואמרו נעשה ונשמע, הם נמצאים במקום שבו הם שמעו אנוכי השם אלוקיך, לא יהיה לך אלוקים אחרים אל פניי. ובאותו מקום שאמרו, נעשה ונשמע במיוחד אל הדברים האלה, באותו מקום הם אומרים, אלה אלוהיך ישראל. לכן זה בתוך חופתה, באותו מקום של החופה. זה נורא, זה דבר נורא. והקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, אני מחלה אותם. ערף ממני ואשמידם. לא מתאים לי. לא רוצה את העם הזה. כל תכלית יציאת מצרים הייתה, בהוציאך את העם ממצרים, תעבדו את אלוקים על העם הזה. הנה הם הגיעו, יצאו סוף סוף, עשיתי להם את כל הניסים והמופתים, והם אומרים שהעגל הזה הוציא אותנו ממצרים. העגל הוציא אותנו ממצרים. איפה הם? כל הטובות שבעולם, העגל עשה. כל קריאת ים סוף, העגל עשה. כל עשר המכות, העגל עשה. כל הרכוש גדול, העגל עשה. כל מה שראיתם, העגל עשה. השתבשתם. דבר נורא. וגם שזה היו רק 3,000 איש, כמו שכתוב בסוף, בהמשך שנהרגו, כי עבדו עבודה זרה, אבל השאר עמדו ושתקו. כי לפעמים, הוריי ורבותיי, קומץ קטן, גם היום, קומץ קטן של אנשים, צעקניים, מסוגל להוביל את כל הציבור באף. אני אתן לכם דוגמה לצערי, שבוע שעבר היה איזה יהודי יקר, תלה פה על בית מלון לידינו, שלט, אבא ואימא שווה משפחה. הזכות להיות נורמלי. זה כל מה שכתוב בשלט, שילם עליו בטח הרבה מאוד כסף. קומץ צעקנים הבהילו את מנהל המלון, אמרו לו, איך אתה מעיז? מה? פגעת בנו? מה פגעתי בכם? שאני אומר, אבא ואימא זה משפחה, פגעתי בכם? איזה פגיעה. ועוד 99% מהאוכלוסייה ככה חושבים. ואלה שנפלו בקליפה, גם הם, רובם הגדול, היו משלמים כל הון שבעולם לצאת משם. אז מה רע בזה? אבל יש קומץ אנשים צעקנים, שאנשים שותקים, נותנים להם לצעוק, לנהל את העולם, וכולם יודעים שהם טועים, אבל מה, נריב איתם? זה בדיוק מה שקרה בחטא העגל. חטא העגל 3,000 איש בלבד מתוך 60 ריבו, זה אפילו לא נמדד באחוזים. אפילו לא נמדד באחוזים. אבל 3,000 איש האלה, העם שמסתכל, שותק, כאילו... זה הסיפור של חטא העגל. משה רבנו מתפלל. מתפלל כמו שלא ראינו מעולם.
פשוט מתפלל, אומר לקדוש ברוך הוא, אם אתה זה, מכן הנה מספרך אשר כתבת. מוסר את הנפש למען עם ישראל, מוסר את כל העולם הבא שלו. הגמרא אומרת על הפסוק, מכן הנה מספרך אשר כתבת, יש ספרים של צדיקים גמורים, יש ספרים של רשעים גמורים. ספרים של רשעים זה ספרים של מכני. אלה שנמחקו, זה נקרא ספרים של רשעים. ספרים של צדיקים זה ספריך אשר כתבת. אומר משה רבנו, ריבונו של עולם, אני לא רוצה. לכאורה, הקדוש ברוך הוא יכול להגיד לו למשה רבנו, משה, מה, אתה מתערב לי בהנהגת העולם? אתה יודע יותר טוב ממני אם הטוב ומרע? אבל יודע משה רבנו שתפקידו הוא להיות סנגורם של ישראל, ללמד עליהם זכות, להתפלל בשבילם. ומהי הזכות שהוא לימד באדם? אז יש פסוק, זכור לעבדיך, זכור לאברהם ליצחק ולישראל לעבדיך, אשר נשבעת להם בך. אומרת הגמרא, מה זה אשר נשבעת להם בך? אמר רבי אלעזר, אמר משה לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אלמלא נשבעת להם בשמיים ובארץ, הייתי אומר, כשם ששמיים וארץ בטלים, כך שבועתך בטלה. אבל עכשיו שנשבעת להם בשמך הגדול, מה שמך הגדול חי וקיים לעולם ולעולם מעולמים, כך שבועתך קיימת לעולם ולעולם מעולמים. איפה השם נשבע בעצמו? כשהוא אומר לאברהם, בי נשבעתי נאום השם. אני נשבע בעצמי. זאת אומרת, השבועה שהקדוש ברוך הוא נשבע לנו, היא יותר מימי עולם. יותר מימי עולם. גם אם כדור הארץ, שמיים כעשן, הארץ כבגד תבלה ושמיים כעשן ימלחו, גם אז, איך זה ייראה? השבועה של הקדוש ברוך הוא, שהכל יבלה ויתפורר ואיננו, לא יודע. אבל הגמרא אומרת, זה השבועה של הקדוש ברוך הוא. פה למדנו את זה בפרשה. על מה השבועה הזאת? בפסוק כתוב שלושה דברים. אחד, ותדבר עליהם הרבה את זרחם ככוכבי השמיים. והדבר השני, וכל הארץ הזאת אשר אמרתי אתן לזרחם, ונחלו לעולם. אז רש"י מביא את הפסוק, איפה הקדוש ברוך הוא נשבע, רש"י אומר, אברהם אמרנו בי נשבעתי, יצחק, אומר השם ליצחק, והקימותי את השבועה שנשבעתי לאברהם אביך, כמו שנשבעתי לא בעצמי, גם לך אני נשבע בעצמי. וליעקב כתוב, אני אל שדי, פרי ורווה, הוא נשבע לו, ואני אומר לו, אני אלוקים, בשמי אני אומר לך, פרי ורווה, קהל גויים, ממך יצאו. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא נשמע בשבועה גדול. לכן, זה שבועה לנצח נצחים. זה חשוב מאוד שנזכור אותה, כי עד היום, הנוצרים פעם חשבו שהקדוש ברוך הוא הפר את השבועה, וברוך השם כבר היום, חלקם, רובם התיישרו כבר. המוסלמים עדיין מבולבלים. היום הם עוד חושבים שהאלוקים יפר את השבועה איתנו, ויחרות את השבועה איתם. רק יקראו את הפסוק הזה, יבינו שאין להם תוחלת. אתה הולך נגד הקדוש ברוך הוא. כל מי שמדבר, מדבר היום, המחירות, כולם, כל אחד מוכר את מרקולתו. צריך להגיד לכל אחד, אתה, על מה אתה הולך? על מה אתה משווק? על איזה ערכים אתה מתחייב? אתה צריך לדעת שהערכים, שהם הערכים האמיתיים, זה מה שאלוקים נשבע בעצמו. אלוקים נשבע בעצמו. כשאלוקים נשבע בעצמו, אין יותר מזה. אין יותר מזה. אני פעם אמרתי לאיזה חבורה של שכם ערבים. מה אתם חושבים שאלוקים שנשבע לנו על ארץ ישראל, והביא לו פה חצי מהעם בערך, התעייף באמצע? שבועתו קיימת לעולם. מי שהביא את החצי הראשון, יביא את החצי השני. אתם חושבים לגרש אותנו מארץ ישראל?
מנחלת אבות, אתם לא מבינים שאתם נלחמים באלוקים? הוא נשבע בעצמו. שלא שבועה, משמר, שבועה בעצמו. הם נבהלו. כי זה האמת. וכל מי שהולך נגד הקדוש ברוך הוא, חבל. חבל, הוא, גם לרגע הוא יצליח, זה רק לרגע. בסוף, אף אחד לא יכול ללכת מול הקדוש ברוך הוא ולנצח. רבנו בחיה כותב, על הפסוק ונחלו לעולם, ומה נחלו לעולם? הרי הרבה שנים שלא היינו בארץ ישראל. איך נחלו לעולם? גם מה שאנחנו אומרים, בקריאת שמה, שנשבע השם לתת להם כימי השמיים על הארץ. איך כימי השמיים על הארץ? הרי היו תקופות שלא היינו פה. אז איך כימי השמיים על הארץ? אומר רבנו בחיה דבר מבהיל. אומר, נחלו אותה לעולם, ואף על פי שיגלו ממנה, לא תהיה נחלה לעם אחר. זה אחד הפלאים הגדולים ביותר בהיסטוריה, שהארץ שהיום הכי מבורכת, ממש מבורכת, בממוצע עולמי, זה פי שלוש בארץ, מכל הממוצע העולמי. תנובה של עגבניות, מלפונים, הנביא, הכל, פי שלוש. ואיכות הכי טובה. ואנחנו יודעים שהייתה ארץ זבת חלב ודבש, הגמרא אומרת לנו כמה דברים מופלאים על כמה שהארץ זבת חלב ודבש, וכמה שפע, איזה ברכה לפירות הייתה בארץ ישראל, כפשוטו, ממש כפשוטו. ובמשך אלפי שנים, מנסים ליישב אותה, אבל לא מצליחים. וזה לא מובן, איך לא מצליחים? הטורקים מנסים, לא עולה בידם, האנגלים מנסים, לא עולה בידם, הצלבנים מנסים, לא עולה בידם, הערבים מנסים, לא, רק קדחת ומלאריה וקוצים ודרדרים, יש לזה כל כך הרבה עדויות, אספנו אותם בספר, מי שרוצה יכול לראות, כל כך הרבה עדויות, אומר רבנו בחיה, זה נקרא נחלו לעולם, גם אם עם ישראל חטא ונזרק מהארץ, הארץ שלו, אף אחד לא יכול לשבת בה. ואם מישהו מתיישב בה, היתושים מתקיפים אותו. מתקיפים אותו, מגרשים אותו. לא נותן לאף אחד להתיישב בה. זה נחלו לעולם, כך אומר רבנו בחיה. ובאמת, איפה זה כתוב? שהקדוש הוא אומר לאברהם, שאני נותן לך את הארץ לאחוזת עולם. עוד אומר על זה דבר יפה רבנו בחיה, שמוראה בעליו השלום היה רגיל להזכיר אותו, אני פעם זוכר, מעשה שהיה, איזה גביר אחד, הגיע מארצות הברית, רצה לקנות איזה בית מלון בירושלים, ותלבט, כן, לא, איפה להשקיע. אז הרב תמיד היה אומר למשקיעים, תשקיעו בארץ ישראל, שמעתי אותו אומר כמה פעמים, וגם שמעתי את המשקיעים אומרים לו, הרב, עשינו כעצתך והצלחנו. כן, הרב היה יועץ כלכלי, בין השאר הכוונה. בין השאר, מאיפה הוא לועץ? זה לעץ את זה מהאבן עזרא. אז הוא, אני זוכר שהוא פתח לו את האבן עזרא, שכתוב על אברהם, על יעקב, ואיקד חלקת השדה. אומר האבן עזרא, והזכיר זה הכתוב להודיע, כי מעלה יש, גדולה יש בארץ ישראל. ומי שיש לו בחלק, חשוב הוא כחלק בעולם הבא. מה זה? אדם יש לו דירה בארץ ישראל, יש לו דירה בעולם הבא. יש לו חדר, יש לו חדר בעולם הבא, יש לו שלושה חדר. כל אחד לפי מדרגתו. למה? כי כמו שיש ירושלים של מטה ויש ירושלים של מעלה, יש ארץ ישראל של מטה ויש ארץ ישראל של מעלה. והן מחוברות. וכשאדם זוכה ליישב את ארץ ישראל של מטה, כנגדה יש שפע מארץ ישראל של מעלה. אז הוא אומר, גם אם בפועל עם ישראל לא היה בארץ, תקופה מסוימת, ארץ ישראל שלמעלה לא בטלה. הראיה, משך כל ימי הגלות התפללנו לכיוון ארץ ישראל. למה? כי יש מקדש של מעלה, קבוע, תמיד, עומד. לא עזב. עוד דבר חשוב, מאוד חשוב, יש, כותב אבן עזרא, ואני רוצה להזכיר אותו פה, אנחנו מדברים בפסוק, כתוב, שהקדוש ברוך הוא אומר, זכור לאברהם יצחק לישראל, עבדיך אשר נשבעת להם בך. אז אומר, מה קשור ארץ ישראל לכך שמבטלים את, זה הרי לא חטא מרגלים, זה חטא העגל, נכון?
מה הכנסת פה את ארץ ישראל? אם אתה מדבר על קיום עם ישראל, הבנתי. אבל מה אתה מדבר על קיום ארץ ישראל? בכל הארץ אשר אמרתי, אתן לזרעכם ונחלו לעולם. מה זה קשור פה? אומר המדרש, דבר פלא גדול. אבל לפני שנאמר מה אומר המדרש, מדרש רבה, יש פסוק שנאמר בחוקותיי, בסוף תיאור הגלות. יש פסוק שמתאר איך תהיה הגאולה. אז הפסוק אומר ככה, וזכרתי את בריתי יעקב, ואף את בריתי יצחק, אף את בריתי אברהם אזכור, והארץ אזכור, והארץ תעזב מהם, וגם ביותם יורצו אביהם לא מאסתי ולא גיאלתים, וזכרתי להם ברית ראשונים, אשר הוצאתי אותם מארץ מצרים לעיני הגויים להיות להם אלוהים, אני השם. זה הפסוק האחרון בהבטחה של הגאולה. מה זה ברית ראשונים? כבר אמרת אברהם, יצחק ויעקב. אז איזה ברית מדוברת? אם כבר אמרת אברהם, יצחק ויעקב, לכאורה אמרת הכל, נכון? אומר רש"י, ברית ראשונים, הכוונה הברית שהקדוש ברוך הוא קראת עם השבטים. יש ברית שהקדוש ברוך הוא קראת לא רק עם האבות, אלא גם קראת עם י"ב שבטים. איפה הברית נחרטה? עם י"ב שבטים. בהר סיני, שם כתוב, ויכתוב משה את כל דברי השם, וישכם בבוקר, ויבן מזבח תחת ההר, ו-12 מצבה ל-12 שבטי ישראל, ובהמשך, משה זורק את הדם, ויאמר הנה דם הברית, אשר קראת השם עמכם. יש ברית עם 12 שבטים. אז מה זה משנה? מה הברית עם השבטים? יותר חזקה מהברית מהאבות. יש בזה תועלת גדולה. מה התועלת? אומר השם למשה, אתה אומר לזכור לעבדיך לאברהם, יצחק ויעקב, אני אשמיד אותך ואעשה אותך לגוי גדול. אתה מזרעם של אברהם, יצחק ויעקב. הנה, קיימתי את השבועה. אומר לו הקדוש, אומר משה לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אני משבט לוי. קיימת את ההבטחה לשבט לוי. מה עם ראובן, שמעון, יהודה וכולי, כל השבטים האחרים? הרי נשבעת לשבטים. נשבעת לכל שבט ושבט. אז אם אתה משמיד את השבטים האחרים, איפה השבועה שהבטחת ברית ראשונים? כך אומר במדרש, מדרש רבה, כשם שנשבעת לאבות וקיימת עמם הברית, כך אף לשבטים נשבעת. כן? ומניין שהקדוש ברוך הוא קראת עמם ברית, שנאמר וזכרת עמם ברית ראשונים, זה ברית השבטים. ולכן אי אפשר להשמיד את כולם ולהקים את עם ישראל רק משבט לוי. אז זה דבר מאוד חשוב, להבין ששבט לא יכול להימחות מישראל. כשאני אומר לכם שבט לא יכול להימחות מישראל, בטח כולכם עולה לכם בראש, שבט בנימין, נכון? כמה מאמץ עושים בני ישראל שלא יימחה שבט בנימין. על מה הסיפור של שבט בנימין? הפילגש בגבעה, שזה השם מרחם. כסדו, לא, אפילו אפשר לומר את המשפט, את המילים. ואז עם ישראל רוצה למחוק אותם, ופתאום אומרים, מה? נמחוק אותם? אם אחרי השבט מישראל, הרי אלוקים נשבע גם לשבטים. שלא ימחה שום שבט מעם ישראל. ומכוח השבועה הזאת, משה רבנו, מצליח לבטל את הגזרה הגדולה הנוראה שהייתה בחטא העגל. ולכן, כך אומר המדרש, שוב למען עבדיך שבטי נחלתך. כן? מה זה שוב למען עבדיך? זה אומר הפסוק, כי אתה אבינו, כי אברהם לא ידענו, וישראל לא יכירנו. זאת אומרת, השבועה של האבות לא מועילה לנו. למה לא מועילה לנו? כי הקדוש ברוך הוא אומר, טוב, אני ארג את כולם, אני אקים את עם ישראל ממך. אז מה אומר הפסוק? שוב למען עבדיך, שבטי נחלתך. בזכות העובדה שהקדוש ברוך הוא מתחייב לשבטים, אז בזכות זה הקדוש ברוך הוא לא רק הציל אותנו מחטא העגל,
מהשמן של חטא העגל, אלא גם לעתיד לבוא. גם לעתיד לבוא, הקדוש ברוך הוא לא אומר אני גואל רק שבט אחד. אין דבר כזה. הקדוש ברוך הוא גואל את כל השבטים. שוב למען עבדיך שבטי נחלתך. יש שבועה לשבטים. זה דבר שצריך לזכור אותו, והוא מאוד מאוד חשוב. זאת אומרת, הדברים האלה, כדי שנזכור שלפעמים אנשים מדברים, לא מתבוננים. יש מה שנקרא מבט חיצוני ויש מבט פנימי. במבט חיצוני, היו כאלה הרבה שחשבו שהקדוש ברוך הוא ביטל את הברית עמנו. אנחנו לא יודעים כמה מדובר. למזלנו, למזלנו. אבל לפני 100-150 שנה היו כאלה שאמרו, גמרנו, אין ארץ ישראל, אין ירושלים, אין בית מקדש, אין היכל, מחקו אותה מהסידור. השם ירחם, זה מה שהיה. הפרו את הברית שהקדוש ברוך הוא קראת איתנו. ורובם הגדול, בכלל לא נמצא פה בארץ. למה? לא, אתה לא מתפלל על זה, אתה לא מקבל את זה. ומי שזכה להתמיד בזה, להתפלל על זה, ולא להיכנע, לא לוותר. כמו משה רבנו בשעתו, דורש מהקדוש ברוך הוא שוב למען עבדיך, שבטי נחלתך. מתפלל הקדוש ברוך הוא שיגאל את כל השבטים. אז כשאדם מתפלל הקדוש ברוך הוא, הוא זוכה לעלות לארץ. אז היה כזה חוסר אמון לפני 150 שנה, שיהודים בכלל יכולים להיות לארץ ישראל. עלו בודדים, עלה רבי יעקב אבו חצירה. מה זה בודדים? כמה עשרות אלפים, אבל זה היה חלק בודד מעם ישראל. הרוב לא האמין. לא האמין שזה יכול להיות. לא יאמין שאפשר עם הסולטן, לא אפשר שאפשר עם הקדחת, שעם ישראל בכלל מסוגל לחזור לעצמו. לא האמינו. אבל הברית של הקדוש ברוך הוא היא למעלה מהכל. למעלה מהכל. השבועה שלו היא למעלה מהכל, וזה רואים את זה פה בפרשה, ורואים את זה גם אצלנו. כמובן שנדבר על פורים, שאנחנו נמצאים בתוכו, אז להזכיר קודם כל מה שאבא עליו השלום היה אומר, כתוב, משנכנס אדר מרבים בשמחה, אז הרב היה מביא את מה שכותב הבן איש חי בספר אדרת אליהו, למה כתוב משנכנס אדר? למה לא אומרים באדר מרבים בשמחה? ואז הוא אומר משנכנס הכוונה לא מבית דראש חודש אדר, וגם לא מאלף דראש חודש אדר, אלא מהמולד. מהמולד כבר מרבים בשמחה. והרב כותב שהפירוש הוא שגם באדר ראשון מרבים בשמחה. תגיד מה, הרב רוצה להרבות שמחה בישראל? נפלא. אבל אם יש לזה מקור, אז תכף נראה שיש בזה מקור. הגמרא אומרת, המשנה קודם כל, מסכת מגילה אומרת, זה גם יש סיפור, הפרי חדש מביא מעשה כזה. לנו זה נראה היום פלא. אבל הפרי חדש מביא סיפור על קהילה אחת שלא ידעו שהשנה מעוברת ונהגו באדר ראשון, הכל כמו קראו ארבע פרשיות וקראו קריאת מגילה וזה, ובא מישהו אמר להם, מה אתם עושים מגילה? אמרו לו, מה, היה פורים, אדר? אמר להם, לא, יש שנה מעוברת. זה סיפור שהיה, המעשה שהיה הוא מביא אותו, ולמעשה זה כתוב במשנה. קראו את המגילה באדר ראשון, התעברה שנה. זאת אומרת, הגמרא, המשנה מדברת על מציאות שבה היו מעברים את החודש. ואפשר לעבר את, לעבר את החודש, כלומר לעבר את השנה, עד סוף אדר. יש ויכוח עם חזקיהו, אם ביום האחרון של אדר אפשר או לא, אבל עד סוף אדר אפשר. זאת אומרת, אפשר לעבר את השנה שתהיה, שיהיה פעמיים אדר, אפשר לעבר את השנה, גם אחרי פורים. אז אם בפורים עשו את כל הפורים, כדין, ואחר כך בא בדין ואמר, החורף עוד לא נגמר, עדיין קר, עדיין גשמים, עדיין נעשה עיבור שנה, אז שוב קוראים את המגילה. קוראים אותה באדר שני, אין בין אדר ראשון לאדר שני, אלא קריאת מגילה ומתנות האביונים בלבד. אלה שלושת שני הדברים שהם בין אדר לאדר. מכאן, יש פה בגמרא דיון ארוך. יש בזה כמה דעות. יש דעה שאומרת שקוראים את המגילה באדר ראשון. למה באדר ראשון? מכיוון שאין מעבירים על המצוות. מצווה הבאה לידך, אל תחמיצנה. באה לך מצווה,
למה תדחה אותה ליד הר שני? יש דעה כזאת שאומרת, כך כותב רבי אליעזר ברב יוסי, אין קורא עם אותה ביד הר שני, שכל מצוות שנוהגות בשני נוהגות בראשון. זאת אומרת, אם יש לך מצווה לקרוא מגילה בשני, תקרא אותה בראשון, זה בסדר גמור, זה דעת רבי אליעזר ברב יוסי. אבל המשנה לא כדעתו. המשנה כדעת רבי שמעון בן גמליאל, שהוא אומר שקוראים אותה, זאת אומרת, הקריאה שקראו באדר ראשון לא מועילה לאדר שני, וצריך לקרוא אותה פעם שנייה באדר שני, אבל שווין בהספד ובתענית שאסורים בזה ובזה. זאת אומרת, ההלכה אומרת שהיום, מחר, זאת אומרת, יום פורים קטן, אסור בהספד ותענית. מה הטעם שאסור בהספד ותענית? מה, תגיד, אם פורים יהיה רק אחר כך, אז מה, למה אסור בהספד ותענית? מה הטעם? הטעם שבאמת צריך לדעת שפורים הזה ראוי לפורים, ואנחנו צריכים להרבות בהודעה לקדוש ברוך הוא. אז נכון, אנחנו לא קוראים את המגילה פעמיים, אבל יש בו שמחה, קצת שמחה, וקצת הודעה לקדוש ברוך הוא. ותכף תראו שיש דעות שאומרות, לא רק הספד ותענית שאסורים זה בזה, אלא יש גם דעות שאומרות שצריך לעשות סעודה, ממש ככה. יש דעות כאלה שאומרות, כך כותב ארן ועריף, מיד נראה אותם, שלא רק זה, כך כותב, נקרא לכם את הטור. אומר הטור, שבספר המצוות כתוב שאסורים בהספד ותענית בכל השנים, לא רק בשנה שעיברו את לדעת הראש, הראש רק אם עשו פורים באדר ראשון, אז אסורים בהספד ותענית. אבל אם לא עשו פורים באדר ראשון, אז מותרים בהספד, אבל כל הפוסקים האחרים חולקים עליו, והרמב״ם חולק עליו, וכן כתב עריף, אומר רבי יוסף, שצריך להרבות בסעודה, ביהודה לת, אבל בתתוו, כתב שאין צריך. למה? כי במשנה כתוב על יהודה לת, לא כתוב על תתוו. והרן כתב, שבאמת צריך, ראוי להרבות בסעודה, אבל משלוח מנות לא צריך. למה? כיוון שזה דומה למתנות האביונים, אז אין צורך במשלוח מנות. אז לפי דעת הרן, לא משלוח מנות, לא מתנות האביונים, אבל אסור בהספד ותענית, ובאמת צריך להבין, יש פה עוד כמה דברים שקשורים לדבר הזה. עוד כתוב שאין בזה איסור מלאכה, ואם בר מינן מישהו אבל, אז האבלות נוהגת לכולי עלמא באדר ראשון. ואם אדם נדר בפירוש להתענות בפורים קטן, יש מחלוקת אם הנדר חל או לא חל, כן? טוב, נעזוב את זה רגע, אבל באמת מה הוויכוח? יש בגמרא תיאור מאוד מעניין, מאוד מעניין, אגב מאוד משמעותי לחיים שלנו. הגמרא אומרת, הבנו שיש דעות בין החכמים, האם זה אדר ראשון או אדר שני, אנחנו כולנו נוהגים אדר שני, חושבים שזה דעת כולם, אבל באמת זה לא דעת כולם, זה דעת חלק מחכמים, חלק אחר אומר באדר ראשון. מה הטעם? אומרת הגמרא, אמר רבי יוחנן, ושניהם מקרא אחד דרשו, שכתוב בכל שנה ושנה, רב לזר ברבי יוסי סבר, בכל שנה ושנה, מה כל שנה ושנה אדר הסמוך לשבט, אף כאן אדר הסמוך לשבט, כך דעת רב לזר ברבי יוסי, כל שנה זה אדר סמוך לשבט, אז גם עכשיו נעשה אדר סמוך לשבט, אדר עוד הראשון. רשב"ג אומר, לא, בכל שנה אדר הסמוך לניסן, אז גם פה אדר הסמוך לניסן. זה נשמע ויכוח, אי אפשר להכריע בו. מסבירה הגמרא את העומק. בישלמה רב לזר ברבי יוסי, מסתבר טעמה, לאן מעבירים על המצוות? מה פירוש של מעבירים על המצוות? אם אדם בא לו אני, והוא אומר, אני, הוא עושה סיבוב, אני חכה שיגמור את הסיבוב ותן לו כסף. העברת על המצוות. בא לך מניין, אל תאמר תפלל יותר מאוחר, וכשאפנה שני, לא, בא לך מניין, תתפלל. כל מצווה שבאה לך, אל תעביר עליה. אל תעבוד, תגיד, אני אעשה אחר כך. במיוחד למי שאומר, מצווה באה לידך אל תחמיצנה. מה זה אל תחמיצנה? אל תעשה אותה חמץ. חמץ,
חמץ זה דבר שהוא אסור באכילה, בפסח לכל הפחות, נכון? זאת אומרת, כשאתה אומר תחמיצנה, כאילו איבדת את המצווה. הפכת אותה מקשר לחמץ. למה? מה זה משנה? נתתי צדקה עכשיו או עוד 5 דקות? פעלתי מנחה עכשיו או עוד 5? מה נפקא מינה? הנפקא מינה שאם מצווה בא לידך, הקדוש ברוך הוא מזמן לך אותה עכשיו. ואם הקדוש ברוך הוא מזמן לך אותה עכשיו, ואתה אומר לו, חכה רגע, הפסדת את הברכה שהוא מוריד לעולם. אז נכון, את המצווה עשית, אבל את השפע שירד אליך, הפסדת. החמצת אותו. אומר רב לזה ברב יוסי, אין מעבירים על המצוות. אתה לא מעביר על מצוות. בא לך מצווה, אתה עושה אותה. הגיע לך באדר ראשון, יש לך הזדמנות, ככה היה בשושן, שבי"ג הייתה מלחמה, י"ד עשו שמחה בפרזים ובתתווה ומוקפים, תעשה גם באדר ראשון. אלא רשב"ג מה הייתה אמה, למה הוא דוחה? אמה רב טווי, תאמה דרבי שמעון בן גמליאל, מסמך גאולה לגאולה עדיף. זה משהו עצום מה שאומר פה רבי שמעון בן גמליאל. מה פירוש מסמך גאולה לגאולה עדיף? יש לנו גאולה אחת שהיא של פורים. פורים זה לא הגאולה האמיתית והשלמה. נגאלנו מאמן, נכון? נגאלנו מאמן, עוד היינו בשושן. אז זה גאולה אחת. פסח זה הגאולה האמיתית. נגאלנו מפרעה, יצאנו ממצרים, עלינו לארץ ישראל, זה גאולה אמיתית. אז יש שני סוגי גאולות. יש גאולה מצרות שמגיעות הרגע, ויש גאולה שלמה, שהיא גאולתם של ישראל, שנגלים מגלות, נגלים משעבוד מלכויות, נגלים מטומאת האומות, נגלים מהכל, נגלים מחוץ לארץ, נגלים מכל הצרות של הגלות, וזוכים לקרוא בשם השם, כמו שאנחנו יודעים. אומר רב שמעון בן גמליאל, עדיף לסמוך את שתי הגאולות האלה, אחת לשני, עדיף לסמוך את פורים, שזה גאולה מצרות, לגאולה השלמה של פסח. למה הוא אומר את זה? זה סברה יפה, אבל למה? מה אתה? כי באמת זה מה שקרה. מה קרה מיד אחרי שבני ישראל נגאלו מהמן? אחרי שבני ישראל נגאלו מהמן, מיד אחר כך, על דריווש, אחרי אחשוורוש, בשנת 2 לדריווש, נתן להם רשות לבנות את הבית השני, בונים את הבית השני, עולים לארץ ישראל, גדול יהיה הבית הזה, אחרון מן הראשון. בפועל, אותה גאולה שהייתה ממרושע אחד שנקרא המן, היא גררה אחרי הגאולה של יציאה מפרס ומדי ועלייה לארץ ישראל. אז נכון, זה בא בשלבים, בהתחלה באו רק 42 אלף אנשים, ולא באו כולם, ולאט לאט באו עוד ובאו עוד, ובא עזרא ובא נחמיה, וכל אחד מוביל אותו עוד ועוד אנשים. אבל בפועל, הגאולה של המן גלגלה אחריה את הגאולה והיציאה מעבדות לחירות, משעבוד מלכויות. וגם בדורנו זה כך קרה. בדורנו אנחנו בשנת תשתפשין ה' תשין ו' נגאלנו מהמן הרשע. נגאלנו מהצורר הזה שרצה להשמיד, להרוג ולאבד, והיה יותר קשה מהמן. כי המן לא הצליח, והוא הצליח קצת. זה קצת שליש מעם ישראל. והוא הצליח. השם ירחם. דבר נורא. אבל מה קרה מיד אחרי שבאו אומות העולם והיכו אותו וגמרו אותו? מה קרה? מיד אחרי זה הוקמה המדינה. נגאלנו משעבוד מלכויות. נגאלנו מטומאות העמים. יהודים עלו לארץ. דבר פלא שלא היה אלפי שנים. לפני כן עלו עד הקמת המדינה. אבל עלו בקושי. 600 אלף עלו במשך 30 שנה. מיד אחרי שקמה המדינה, בתוך 3 שנים עולים 600 אלף. למה? נפתחו השערים. אין את הבריטים שעוצרים את העלייה. אין את הבריטים שמגלים את היהודים לחוץ לארץ.
אין את הבריטים שרודפים אותם, מכניסים אותם לעתלית, לתאם מעצר, אין. גמרנו, נגמר. יש לנו את האפשרות להשיב לאויבינו, מכה שוק על ירך. זה גאולה וזה גאולה. הגאולה הקטנה סמוכה לגאולה הגדולה. למה אני אומר לכם את זה עכשיו? כי אתם כולכם עכשיו צריכים להבין שאנחנו ממש על סף הגאולה הגדולה. איך אני יודע? אנחנו בשנה האחרונה, שנה האחרונה, זכינו לראות ממש למכה מצרים בבחוריהם. ראינו איך הבחור של האומות, טראמפ, הוא מכה את כל הרעים. הוא מכה את צפון קוריאה, חונק אותם, תופס אותם, מקמת אותם, סוגר אותם, ואת כל הרשע הזה הוא חונק לאט לאט. וגם שבוע שעבר הייתה ועידה של 60 מדינות, 60 מדינות, שבאות ואומרות, אנחנו רוצים לקצץ את ראש הנחש. את ראש הנחש האיראני. זה לא פשוט, לפני כן זה לא היה ככה. הנה עכשיו זה קורה. אז אנחנו יודעים שמסמך גאולה לגאולה עדיף. זאת אומרת, כשאתה מקצץ את הנחש הזה, הקטן, המן, כן, כמה שזה קטן. הגאולה מצרות, מיד אחרי זה, באה הגאולה השלמה. לכן עושים כל שנה, כל שנה מעוברת, עושים את פורים באדר שני, כדי שהשמחה וההתלהבות והכוח שהיה באדר ראשון, ייתן כוח לפסח, לגאולה השלמה. אשר, שאנחנו בפסח אומרים, אשר גאלנו וגאלת אבותינו. זאת אומרת, כל שנה בפסח אנחנו נגאלים, ואם אדם לא יודע שבכל שנה נגאל, הברכה שלו היא ברכה חסרה. מה זה אתה אומר אשר גאלנו? איך אתה אומר אשר גאלנו? אשר גאלנו, זאת אומרת, גם אתה נגאלת. הייתי הרבי מחב"ד, כותב איזה מאמר שלם. איך אתה מברך אשר גאלנו וגאלת אבותינו? אם אתה לא מבין שגאל אותך, אתה לא נגאלת, איך אתה אומר את זה? אם אתה אומר אשר גאלנו, אתה מבין שאתה נגאלת. היום, כמו אז, וכמו שבמצרים היה מכה מצרים בבחוריהם, גם בימינו יש מכה מצרים בבחוריהם, הוא כותב את זה על מה שאמריקה הקטה את סדאם חוסיין. הקו אותו, אומר, זה אותו, מה ההבדל? זו, אתה לא, אל תגיד רק אז פעם היו ניסים, גם היום, הנה, תפתח לעיניים ותראה. וזה מה שהוא כותב, מסמך גאולה לגאולה עדיף, בשנה הזאת זה מקבל הרבה יותר משמעות. אז כל ההלכה שאמרתי לכם עכשיו, זו ההלכה האחרונה בשולחן ערוך אור החיים. שולחן ערוך אומר שביום י' ותתוו, שבאדר ראשון אין נופלים על פניהם, ואין אומרים מזמור ינחה השם ביוצרה, ואסור בהספדה ותענית, אבל שאר דברים אין נוהגים בהם. זאת אומרת, סעודה לא נוהגים בהם. והרמה אומר, יש אומרים שחייב להרבות במשתה ושמחה. בי"ד שבאדר ראשון, ולא נוהגים ככה. מכל מקום אומר, ירבה קצת בסעודה כדי לצאת ידי המחמירים. וטוב לב, משתה תמיד. כך כותב הרמה. זאת אומרת, והרב עליו שלום תמיד היה אומר, אנחנו בזה נוהגים כמו הרמה. להרבות שמחה. התחלתי וסיפרתי את מה שהיה בתקופתו של הפרי חדש, שהיה קהל, קהילה אחת, שטעו ועשו את פורים באדר ראשון, לא ידעו שהשנה מעוברת. בימינו זה נשמע הכי מופלא עם כל התקשורת שיש היום, איך דבר כזה יכול לקרות. והוא כותב להם שאם הם טעו, ואפילו קראו את ארבע פרשיות, וקראו את המגילה, כן? אומר, כל זה צריכים לחזור ולהקרות הפרשיות והמגילה באדר שני. כי המסמך גילה לגאולה עדיף, זה כל כך משמעותי, אתה לא אומר, עשינו כבר, יצאנו ידי חובה, אלא מסמך גילה לגאולה עדיף, זה דבר מאוד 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 משמעותי. יש כמה הלכות, שעד היום תמיד שואלים,
מי שהיה בר מצווה באדר ראשון, מתי עושה בר מצווה, אדר ראשון או אדר שני. יש כמה הלכות שקשורות לדבר הזה של אדר ראשון, נקרא לכם את ההלכה. המשנה מסכת נדרים אומרת, מחלוקת בין רבי מאיר לרבי יהודה. רבי ורבי יהודה, שנינו מכירים, תלמידי רבי עקיבא. כן, אם אדם אומר, אני נודר נדר, לא לשתות יין עד ראש חודש אדר. האם זה אדר ראשון או אדר שני? הוא אומר, אני עד סוף חודש אדר. זה אדר ראשון או אדר שני? מתי? כן? זאת אומרת, זה מחלוקת. רבי יהודה אומר, אדר ראשון, כותב אדר ראשון, אדר שני, כותב אדר סתם, דברי רבי מאיר. רבי יהודה אומר, אדר ראשון, כותב סתם, אדר שני, כותב תניינין. זאת אומרת, מה נקרא סתם אדר? האם סתם אדר זה אדר ראשון, או סתם אדר זה אדר שני? כן, הרמב״ם פוסק כמו רבי מאיר. מה זה רבי מאיר? שסתם אדר זה אדר שני. לכן אומר השולחן ערוך, אם לא עליכם אדם מת אביו או אמו באדר, והשנה מעוברת, יתענה באדר שני. אבל תרומת הדשן, אחד מגדולי הפוסקים האשכנזים שמובא, הרמ"ם הביא אותו, יש לו ספר קטן, אבל כל מילה שלו זה זהב. הפסקים שלו, הרמ"ם הביא אותם, והוא אומר, הרי מה הסיבה שבגללה הגמרא אומרת שאנחנו עושים את זה באדר שני? כי אתה אומר, מסמך גאולה לגאולה עדיף, מה שהערכנו להסביר מקודם, נכון? זאת אומרת, דווקא בפורים יש לנו עניין לדחות לאדר שני, כי יש לנו עניין שזה יהיה סמוך לגאולה של פסח. אבל דברים אחרים כמו יורצייט, מצווה בא לידך לתחמיצנה, ולכן תעשה את זה באדר ראשון. יש לו תשובה, סימן ר' צדיק ד', תשובה מאוד מעניינת, וכך כותב הרמ"א, פוסק להלכה, יש אומרים שיתענה באדר ראשון, אם לא שמת בשנת העיבור, באדר שני, שאז ודאי הוא כמובן עושה את זה באדר שני. אבל אם האביב נפטר באדר סתם, זאת אומרת, אדר לשנה לא מעוברת, ובאותה שנה שהוא עושה את היורצת לשנה מעוברת, אומר לפי הרמה, עושים אדר ראשון, והשולחן ערוך אדר שני. אז אם תראו, למשל, מתי עושים שבעה באדר? אדר ראשון או אדר שני? הספרדים עושים אדר שני, אשכנזים עושים אדר ראשון. אשכנזים פוסקים כמו הרמה, שפוסק כמו תרומת הדשן, שאומר רק בפורים יש מסמך גאולה לגאולה עדיף. וזה, הם פוסקים כמו דעת רבי יהודה. והרמב״ם פוסק כמו דעת רבי מאיר, שסתם אדר זה אדר שני. יבוא המשיח ויעשה שלום בינינו. כן. כמו הדבר הזה, יש שאלה נוספת. מה הדין אם אדם נעשה לו נס בתתווה, יודעת בתתווה שבאדר ראשון? הברכי יוסף מביא תשובה, נקרא לכם את התשובה, של מהרש הלוי. מי שהראה לו נס באחד מהימים שבאדר בשנה פשוטה, וקיבל עליו לעשות אותו יום מדי שנה בשנה, יום משתה ושמחה. כשיגיע שנת העיבור, העלה המהרש הלוי בתשובה, שיעשה אותו באדר ראשון. למה? למה יעשה אותו באדר ראשון? אז הוא אומר, יש הבדל בנס של פורים, שזה נס לכלל ישראל, שעליו אני אומר, מסמך גאולה לגאולה עדיף. אבל נס פרטי שקרה לבן אדם, שבגללו הוא עושה יום טוב, אז זה יעשינו... אבל אם הנס נעשה באדר שני, כמובן שיעשה אותו באדר שני, והביא הרב פרי חדש בדין זה. למה אני מביא לכם את ההלכה הזאת? קודם כל, כדי לדעת את הכלל הזה, אדם שנעשה לו נס, צריך לעשות יום טוב. הרמב״ם כותב שכשהוא עלה לארץ ישראל וזכה להגיע לירושלים ולעלות, להתפלל, הוא קבע את היום הזה שבו הוא זכה לעלות לארץ ישראל כיום טוב. לא אבל לבניו אחריו, זה לא עד היום, אנחנו לא נהגים אותו. אבל זה יום שנקבע כיום טוב. או למשל, בטבריה היה סיפור עם רבי חיים בולעפיה, שזה היה לפני בערך 250 שנה, טיפה יותר, היה... הם יתיישבו בטבריה, והיה שם המושל של דמשק, צרה עינו.
והחליט שהוא רוצה לספח את טבריה לנחלתו. הכל תחת השלטון, הסולטן הטורקי, שהוא ישב בטורקיה, בדמשק, בקושטא, אבל לא מעניין אותו מה שקורה פה. זה הורג את זה, הורג את זה, לא מעניין אותו, העיקר שיביאו לו את המיסים. והיה שם חשש גדול, זה היה תחילת היישוב היהודי בארץ ישראל. ממש, ממש, הוא התחיל ככה ממש בשיניים וציפורניים, הם הקימו שם את היישוב, והתחילו שם ליישב, וכתוב שם שרוחיים הקדוש הגיע לארץ, אז הוא ביקש ממנו שיבוא לי, להישאר איתו בטבריה. אבל רוחיים רצה להקים בירושלים. לא משנה. פעם ראשונה מגיע המושל של דמשק, ומגיע עד קרוב לטבריה, מה שנקרא היום שיקון דלת, איפה שאתם מכירים, באים מלמעלה, כן? בא משם, ורב חיים בולאפיה כותב מכתב לסולטן, אומר, תשמע, מסכנים אותנו. הסולטן אומר לשייח הזה, תשמע, אני ממנה אותך ראש אלה שעולים למכה. עשו לו כבוד, מינו אותו ראש השיירות שעולות למכה, ביטל את המצור על טבריה ונסע למכה. וככה ניצלה טבריה. עשו באותו יום, יום טוב. תגיד איזה יום טוב? פוליטיקה. מה יום טוב? זה הכל פוליטיקה. אתה קשור אליי, אם אתה מכיר אותו, אם מכיר אותך, שלחת לו מכתב, שכנעת אותו, בטח היו שם עוד הרבה חשבונות אחרים. אבל זה לא משנה. נכון שזה הכל בדרך הטבע, ולא ירדו שום, לא ירדו שום אבנים מהשמיים כבו במורד בית חורון. נכון. אבל זה נס, ואדם שנעשה לו נס, צריך להגיד תודה לקדוש ברוך הוא. שנה אחר כך, הסולטן מת. אומר המושל, פעם אחת סדרו אותי. עכשיו לא יסדרו אותי. שוב הגיע. שוב עשה מצור. ושוב היה יורה אבנים על טבריה. בומברס כתוב שם בסיפור, בסיפור של רבי חיים אבולעפיה. והוא רבי חיים אבולעפיה כותב את קורא את ההפטרה. מי את ותראי מאנוש ימות ומבין אדם חציר ינתן. וקרא את זה ככה, בעוז ובגבורה, חיוון לו כל מילה, ובאותה שעה שהוא קורא ככה את ההפטרה, באותה שעה המושל המדמשק שעושה מצור על טבריה, מקבל כאב בטן, מתפתה, לא יכול שום דבר לעשות, מה יעשו, אין רופא, לוקחים אותו במהירות לדמשק, זה לא רחוק כל כך מטבריה לדמשק, במהירות, אבל עד שהוא מגיע לדמשק הוא כבר מת, כן יעבדו כל אויביך השם. ובאותו יום קובע רבי חיים בולעפיה עוד יום טוב. אגב, בדקתי בטבריה, האם עושים את הימי טובים האלה? יש כמה צדיקים שעוד זוכרים שלא אומרים ביום הזה תחנו. אבל זה סיפור פלא הדבר הזה. על מה עשה נס? על מה עשו פורים? על זה. יש פורים בירושלים, יש פורים, הרבה פורים, היום לא זוכרים אותם. אבל זה אדם צריך לדעת לזכור לעצמו, שאם נעשה לו נס, הוא צריך להודות לקדוש ברוך הוא. לעשות יום טוב. אני חושב שבאמת מי שעולה לארץ, צריך לקבוע את היום הזה ליום טוב, כמו שהרמב"ם כותב. זה, מה להגיד, איזה נס? עליתי לארץ, קניתי כרטיס, במטוס, הגעתי, שלחו את הקונטיינר, הכל בסדר. תראה על מה עשה נס רבי חיים בולעפיה. על מה עשה נס? על זה שהוא פוליטיקה הצליח להזיז את השוטה. אם זה ככה, תחשבו כמה אנחנו פורים צריכים לעשות בארץ ישראל. כל יום. אז אומרים, לא כל יום פורים, אבל בארץ ישראל כן, כנראה כל יום פורים. יש לנו כל כך הרבה, כל כך הרבה ניסים שהקדוש ברוך הוא עושה לנו, שזה לא יאומן על הדברים האלה, שזה באמת זכות, זכות גדולה הדבר הזה שהקדוש ברוך הוא עושה איתנו ניסים. יש דבר שכתוב בפרשה, על הפרשה של השבוע, בגמרא מסכת ברכות. חייב לומר לכם, מוריי ורבותיי, אני אקרא לכם את הגמרא. כשלמדתי אותה פעם בישיבה, לא הבנתי את הסוד שלה. אבל עם השנים פתאום הבנתי מה הסוד של הגמרא הזאת. הגמרא אומרת, אמר רב אלעזר, משה הטיח דברים כלפי מעלה. במילים אחרות, אמר ריבונו של עולם, מה אתה רוצה מאיתנו? אתה לא בסדר. לא נשמע טוב. מה? אמר,
כך אמר משה לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, בשביל כסף וזהב שהשפט עליהם לישראל עד שאמרו די, הוא גרם שיעשו את העגל. אתה, ריבונו של עולם, נתת להם כסף, נתת להם זהב. לפני כן היו עבדים. אתה לוקח עבד, לא יודע איך להתנהל עם הכסף. מה שהוא יודע, הוא מקבל ארוחת בוקר, הוא מקבל ארוחת, לא יודע, בחיים לא יחזיק בכיס שלו, 1,000 שקל. לא יחזיק. פתאום אתה נותן לו בכיס אחד, $1,000, בכיס השני, $1,000, בכיס השישי, $1,000. הוא לא יודע, הוא משתגע. מה שהוא רואה, הוא קונה. הוא משתבש את דעתו. אתה הרבית עליהם כסף וזהב. עשו עגל. אמר דבר רבי ינאי. אין ארי נועם מתוך קופה של תבן, אלא מתוך קופה של בשר. תן לאריה תבן, לא יאכל, נכון? תן לו בשר, יאכל. אמר רבו, שהיה משל לאדם שהיה לו פרה כחושה, ובעלת איברים, אכילה קרשינים, נתן לה אוכל טוב, והייתה מבעטת בו. הייתה חזקה. תת לו בעיטות. אמר לה, מי גרם שהיא מבעטת בי? קרשינים שאכלתיך, אה? תת לך לאכול, מה את בועטת בי? אומר, ככה גמרא מביאה כמה דוגמאות, משל לאדם, שהיה לו בן, רחיצו, שחו, השקילו, אכילו והשקעו, שם לו כיס של זהובים על צברו, ושם אותו ברחוב, במקום לא צנוע, מה יעשה הבן שלא יחטא? אלה דוגמאות, כמה דוגמאות שהגמרא אומרת, ראיתי פעם הסבר, למה כל דוגמה בפני עצמה, אבל לא רוצה להרחיב בזה עכשיו. כן? ומה אמר הקדוש ברוך הוא לטענה של משה רבנו? אמר רבי שמואל בר נחמני, אמר רבי יונתן, מניין שחזר השם והודה לו למשה, שנאמר, וכסף הרביתי להם, וזהב עשו לבעל. אני הרביתי להם כסף וזהב, ולכן הם עשו בעל. עשו עבודה זרה. אז יגיד הבן ויקשה, היום כל עובד סוציאלי יגיד לך, תיתן למישהו עבד שיצא מהכלא, אסיר שיצא מהכלא, תן לו ערימות של כסף וזהב, הבן אדם משתגע. לא צריך בשביל להיות גאון גדול. כל אחד יודע שרוב האנשים שזוכים בפייס, זה הורס אותם, לא בונה אותם. זה מחקרים עד אינסוף, ואנשים עוד מחפשים את זכות בפייס, זה לא יקרה. אבל זה ידוע. אדם שזוכה בפייס, אם הוא לא מטבעו עשיר, יודע איך נגוע בכסף, הוא עושה שטויות. אני ראיתי במו עיניי כמה אנשים, ראיתי פעם אדם, לא עלינו, וראיתי את זה בחוש. זכה בפייס, בכסף גדול, היה עובד, הפסיק לעבוד, התחיל לשחק קלפים וזה, וסמים ופה, לא עלינו תוך שנה, השיב את נשמתו לבורו. ראיתי את זה בחוש. וראיתי את ההידרדרות שלו, ניסיתי לעצור את זה, אבל לא עלה בידי. לא הצלחתי, אבל אדם חשב את עצמו חכם. מה הקדוש ברוך הוא לא יודע את זה? למה הוא מרבה להם כסף וזהב? אתה אוהב את עם ישראל, בבת עיניך. למה אתה מרבה להם כסף וזהב? ברור שהם יעשו עגל. אז מה אתה רוצה מהם? טענה. קושיה, לא? מה התשובה? אומר הקדוש ברוך הוא, העם הזה יצא ממצרים עם נפש של עבדים. וכיוון שיש לו נפש של עבדים, הוא לא מסוגל להילחם עם המצרים. אני צריך שם להילחם לכם, אתם את החרישון. אבל באמת, הם לא יכולים להישאר ככה כל החיים. הם צריכים להיות חכמים וגיבורים ועשירים, כי אין השכינה שורה אלו חכם וגיבור ועשיר. הם חייבים להיות עשירים. אין ברירה. זה עם שצריך להיות עם גדול. אם הוא צריך להיות עם גדול, אז הוא לא יכול תעני, חוכמת מסכן בזויה. הוא צריך להיות עם עשיר, כמו אברהם אבינו, שהיה כבד מאוד במקנה, בכסף, בזהב. אני יודע, אומר הקדוש ברוך הוא, שעל הדרך יקרה לי עגל. טוב, יבוא משה, יסנגר עליהם, נסלח להם, יבינו את הטעות שלהם, אבל בסוף הם יישארו עשירים. כי העם הזה חייב להקים מקדש ולהקים משכן ולהקים את מלכות בית דוד ולהקים את להביא ברכה לעולם. הדבר הזה הוא דבר
שיש בו סנגוריה עצומה. הגמרא אומרת שגם אליהו הנביא ככה עשה. אליהו הנביא, כשמגיע להר הכרמל, בהר הכרמל הוא רואה את האנשים הולכים אחרי הבעל. אז הוא מתפלל לקדוש ברוך הוא. ושוחטים שם נביא הבעל ונביא האשרה, 400 ו-450, וכולם שם צועקים, השם הוא האלוקים, כולם מכירים. אומרת הגמרא, אמר משה לקדוש ברוך הוא, ואתה סבות את ליבם האחורנית. ריבונו של עולם, כשאני עומד מולם, כשאליהו הנביא עומד מול עם ישראל, אז הוא תקיף מול נביא הבעל. הוא תקיף מול אחאב, קורא לו עוכר ישראל. הוא תקיף מול איזבל. הוא לא מוותר להם על זה שהם עובדים עבודה זרה. אבל כשהוא פונה לקדוש ברוך הוא, הוא מסנגר עליהם. הוא אומר, ריבונו של עולם, מה אתה רוצה? אתה סיבות את ליבם האחורנית. שמת להם מלך, שהמלך הזה אחאב הוא מושל בכיפה, מקושר עם כל התרבויות שבעולם, אדם שמחובר לכל, אם הוא מחובר לאיזבל, ומחובר לצדונים, ומחובר למצרים, ומחובר לזה, הוא גם לומד מהם את השטויות שלהם. אז אתה ריבונו של עולם, הסיבות את ליבם האחורנית. אז למה הקדוש ברוך הוא עושה את זה? כי הוא אומר, אין מה לעשות, אתם חייבים להיות עם שמביא ברכה לכל העולם. וגם מלך המשיח יתקיים בו וירד מים על ים ומן הער עד אפסי הארץ. תצטרכו לדעת להתמודד עם זה שאתם משפיעים על כל העולם ולא ללמוד מהם. לא נגיד לשים אתכם בקופסה ואתם לא תשפיעו, לא. תפקידכם להשפיע על כל העולם. אז זה אחת הסנגוריות שמשה רבנו אומר לקדוש ברוך הוא. אומר, ריבונו של עולם, זה חלק מהגידול של עם ישראל שהיו, שם מרחם, גידלו אותם, התחילו למרוד. וגם בדורנו זה נכון. אנחנו יודעים שכל המרידות הגדולות שהיו נגד יהדות, כל דור ההשכלה, מתי זה היה? מתי זה היה? אחרי שעם ישראל שוחרר, אחרי המהפכה הצרפתית, נתנו להם קצת שחרור משעבוד מלכות. קצת שחרור. קצת שחררו אותם מהגטו, הפסיקו עם עלילות הדם. נתנו להם קצת לעבוד, נתנו להם אפשרות ללכת ללמוד. פתאום היהודי בא לאוניברסיטה, עם הראש שלו, הוא עובר את כולם. זכה דעתו, גוזר את הפאות, זורק את השטריימל, ומתנהג כמו גוי, אולי מתחתן עם גויה. מי עשה את הדבר הזה? אם היה משה רבנו, או אליהו הנביא, אם היה אומר, ריבונו שלם, אתה עשית את זה. אתה שנתת להם חופש, בזכות החופש הם קיבלו, הם עשו את השטויות האלה. אז זה באמת סנגוריה גדולה לעם ישראל. סנגוריה שלא חלילה ידונו אותם בשמיים על מה שהם עשו. אנחנו באמת כואבים על כל ההשכלה ועל כל הרפורמים ועל כל זה, באמת כואבים את הסיפור הזה. אבל אם היה עומד פה משה אליהו, היה מסנגר עליהם. ואומר, זה חלק מהתהליך של הגאולה. אנחנו יודעים שבאמת חלק מתהליך הגאולה של עם ישראל, זה חוץ פייס גאה, בן קם באביב, בת קמה באמא, קלה בחמותה. הגמרא אומרת, משנה במסכת סוטה. למה זה? כי זה חלק מהתהליך של הצמיחה של עם ישראל. אז לא להיבהל, מוריי ורבותיי. לא להיבהל. לא להיבהל אם אתם רואים אנשים שעוד לא מגדלים פאות, ועוד לא שומעים תורה ומצוות, וצועקים פה וצועקים שם, וכל מיני אידיאלים, הבחירות וכו'. אל תיבהלו. זה חלק מהתהליך. בסוף בא משה רבנו, ובסוף זורקים את העגל ותוחנים אותו ומשפכים אותו לאפר, ובסוף עם ישראל חוזר, מתחזק, ועם ישראל חוזר בתשובה, ובסוף של דבר עם ישראל מגיע לארץ ישראל, בוא עושה משכן, ומקדש השם קוננו ידיך. לא להיבהל, זה חלק מהדרך, יהי רצון של הקדוש ברוך הוא יזכנו במהרה להגיע לגאולה שלמה, אמן ואמן. רבי חניה בן הקשה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר.
מקום, יהיה בגורם. יש פה שיעור אחד, יותר לקחת את החיים.